מה אנחנו עושות עם כאב שמגיע לחיים שלנו ואין לנו מושג מה באמת הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו? אז אחד הדברים שאני עושה עם כאב שמגיע לחיים שלי זה באמת, כמו שאמרתי גם בסרטונים הקודמים, להתבונן ולחפש את החוכמה האלוקית שתמונה בו. זאת אומרת, יש פה איזושהי תמיכה ברובד הנשמתי. ברור שמבחינת הגוף והנפש האנושית הרגילה, ההישרדותית שלנו, כל ניסיון שהוא כואב הוא בעצם סותר את הצרכים שלנו, הצרכים הפשוטים שלנו. אם זה צרכים פיזיים או צרכים אנושיים, בכל דבר שאנחנו זקוקים כאנשים, אם זה הקשבה, אם זה הדדיות או כל צורך אנושי אחר, הכרה. ברגע שהצרכים שלנו האנושיים נפגעים וגם הפיזיים, אם זה נוחות או כל דבר שקשור לגוף, אז באופן אוטומטי אנחנו מייצרים התנגדות רגשית לניסיון. אחד הדברים שעוזרים להסיר את ההתנגדות הרגשית, כי בעצם ההתנגדות שיש לנו לניסיון היא רק מקשה עלינו והיא בעצם מעצימה את הכאב. אז אחד הדברים זה בעצם לחשוב על זה שהניסיון הוא איזשהו תמיכה, הוא תומן בתוכה איזשהו תמיכה של הבורא ברובד הנשמתי שלי. זאת אומרת, מבחינת הרובד החיצוני, זה מבחינה של מידת הדין, זה משהו שהוא לא נעים. אבל ברובד העמוק יותר, יש פה איזשהו מסר של אהבה. יש פה איזושהי תמיכה של הבורא בנשמה שלי, בגדילה שלי. אני מנסה לחפש בעצם את המסר שתמון פה, מה הקדוש ברוך הוא מרמז לי דרך הדבר הזה, איך הוא רוצה שאני אגדל, באיזה כיוונים. בדרך כלל יש על כל אחד מאיתנו איזשהו מלאך שמכה ואומר לו גדל, והמכה היא תמיד באיזשהו כיוון ששם אנחנו לא מתפתחים באופן עצמאי. זאת אומרת, כל אחד מאיתנו יש שרירים חזקים שממילא אנחנו מחזקים אותם, למשל אם אני בן אדם של חסד אז כל הזמן אני אחפש חסדים, אבל אם אצלי מידת הדין היא יותר חלשה, מידת הגבורה, אני לא יודעת להציג גבולות, אז יכול להיות שהניסיון דווקא יבוא לגדל אותי ממידת הגבורה. וככל שאני אכנה ללמוד את השיעור שתמון בניסיון הזה, ככל שאני אסכים לזה, ככל שאני אסכים ללימוד שתמון בניסיון הזה, אז ככה אני אחווה הרבה פחות כאב והרבה פחות התנגדות. אז אם יש שאלות על זה, אתם מזמנות לכתוב לי. אני מתאמנת בזה ממש בחודש האחרון מאוד ביתר סט. כל יום אני ממש מתבוננת ומנסה לחפש מה השם יתברך מבקש ממני, איפה הוא רוצה שאני אגדל.